אנחנו ממשיכים בספר להיות אלוהים, חלק ראשון, עמוד 171, במילה ואחר כך, מי קורא? ואחר כך, כאשר האדם מתבונן עוד פנימה, אחר כך הוא רואה את האמת, שכל הנ"ל הוא אמת. ואז? שימו לב, אחרי שבן אדם מבין שאין לו בחירה, ושהכל זה התערבות אחת, כי ההבנה הזאת... כן, אבל הם הגיעו ללא יודע. ההבנה הזאת תוביל אותו, אם אתה תתבונן בעוד לעומק, אתה בסוף תגלה שיש איזו הוויה אחת שהיא מניעה את סך כל התהליכים. כאילו, הישיבה שלך על הכיסא זה בעצם תת תהליך מתוך תהליך כללי שקוראים על הדברים בעולם. כאילו יש איזה מנגלון אחד שעושה מלא דברים, ואחד מזה זה גם שאתה יושב על הכיסא. אז אחרי שהוא מבין את זה... כן. אתה, נניח, בחרת לשבת על השפה, כי יש פה שפה, אבל השפה, השפה עצמה... אני לא מסכים איתך. אוקיי. למה לא? כי אתה מנסה להסביר לו מה קרה לפני שהוא בחר. אני מנסה להסביר לו למה כרגע הוא יושב. בסדר, אבל זה תהליך שמושפע מזה. הוא עדיין חושב שיש לו בחירה. זה לא משנה, נכון, אני מושפע מזה, אבל יש לי בחירה. איזה בחירה שלך, אבל הדברים הם פה, נכון, ואם הם היו שם, אז בחירה שלך לא רלוונטית. הופ, הופ, הופ. נכון, כל מה שאתה אומר, ואף על פי כן אני יכול לבחור להתנגד לזה או לא. בסדר. לכן, מה שאתה אומר זה לא רלוונטי. אני שואל, אתה מבין? זה מה שאתה אומר, אתה אומר משהו נוסף. למה לא רלוונטי? אם אתה קובע את הסביבה, אם הסביבה שאתה נקבע... זה לא נכון, כי הוא יכול לבחור לעמוד, נו. נו, אז הוא יכול לבחור לעמוד, אבל אם הוא היה פה עכשיו דוגמה על... היה על שפיץ... אם לסבתא היו גלגלים, הוא כרגע חווה שהוא יכול לבחור לעמוד. אוקיי. לא אכפת לי מהסיפור, הוא כרגע חווה שהוא יכול לבחור לעמוד. כרגע. אוקיי. איך אתה מנטרל את זה? אבל הוא הגיע ללא יודע. אבל מה שאתה עכשיו ניסית להוסיף לו, זה לא מנטרל את המחשבה שאומרת, אני כרגע יכול לבחור לעמוד. לא, אני מדבר על הרצון, אני לא מדבר על הבחירה. יש כרגע בן אדם, יש בן אדם שהוא חושב שהוא כרגע יכול לבחור לעמוד. הוא חווה שכרגע הוא יכול לבחור לעמוד על השאלה. אוקיי, אני אסביר את עצמי. איך מה שאמרת גורם לו להבין שהוא לא יכול כרגע לבחור לעמוד? אוקיי, אני אגיד לך את זה בפשטות, בפשיטות כמו שאתה אומר. אם לא היה כלום בעולם. אם לסבתא היו גלגלים, כרגע אין לה גלגלים, אני כרגע בוחר לעשות את זה. בסדר, אבל אם לא היה כלום בעולם, לא היה לו מה לבחור. אכפת לי מה היה גיל, עזוב את המילים. יש לו סיבה לבחור. תקשיב, אם ואם ואם, כרגע יש פה כיסא, אני יכול לבחור לשבת או לקום. איך אתה מפרק את הטיעון הזה? בסדר, זה גם בסדר, אבל הוא מגיע ללא... לא, גם בסדר. חכה, אני רק בא לומר, מה שאתה מוסיף לא אומר. מה שאתה מוסיף זה הקדמה שמי שלא מבין אותה גם לא הבין את זה. אבל בעיקרון זה חיצוני לרגע הזה. נכון, אבל זה נותן עוד איזה סוג של פרספקטיבה. נכון, נכון, מה שהוא הוסיף זה שתדע לך שיש עוד דברים שלא בחרת, כאילו אתה כרגע יושב, נכון, אבל תזכור שיש גם את הנסיבות שנותנות לך את האופציה לשבת. בסדר, אבל נכון, אבל זה עדיין לא מפרק לגמרי, זה לא נורא. אתה צריך לקרוא על זה בלי פנאי יותר. אז דיברת על הסיבות. מה הוא אומר? הוא אומר, כרגע אתה חווה שאתה יכול לבחור לשבת או לעמוד. אבל תזכור שזה שאתה יכול להתקים, אבל תזכור שאם עכשיו, נגיד, היה פה במקום חדר, היה פה פארק, יכולת לבחור משהו אחר. וזה שאתה כרגע יכול לבחור לשבת או לעמוד, ואתה לא יכול לבחור אם לקפוץ למטוס או לא, זה בגלל שאתה כרגע בתוך חדר, זאת אומרת, החדר יוצא עבורך את הבחירה של הרגע הזה. נכון, אבל זה לא מפרק לך. אתה כאילו אומר לו, מרחב הבחירה שלך תלוי בסיטואציית החיים שלך. זה לא בסוף. מה הוא אומר? הוא אומר, תדע לך, אתה כאן יכול לבחור לשבת או לעמוד, אבל אתה לא יכול לבחור אם לקפוץ מהצוק או לא, כי אתה לא בצוק. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, תדע לך שאפשרויות הבחירה שלך הן תלויות בנסיבות חייך. אתה לא יכול לבחור אם לקנות את הבניין או לא. כן, אתה לא יכול לקנות אותו. נכון? נכון, אבל עדיין בן אדם חווה שיש לו בחירה על משהו. את זה צריך לסורק. תלך לדוגמה פשוטה, כאילו אם יש לך פה ימינה ושמאלה, צורך איזשהו את זה. אם היה לך ישר זה וזה וזה, זה תבוא. אבל אם יש לך ימינה ושמאלה, ופתאום יש לך פה קיר. כאילו אתה חושב שאתה בחיר ימינה, אבל המציאות הביא אותך לימינה. לא, נכון. המציאות הביא אותך לאפשרות לבחור בין ימין לשמאל. נכון, נכון, נכון. בין ימין לשמאל. נכון. הוא אמר כזה דבר. אם היית לפני בריאת העולם, יכולת לבחור מה שאתה רוצה. עכשיו אתה אחרי, אתה יכול לבחור כמות אפשרות מצומצמת. נכון, קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. אפילו זה לפני, עכשיו אני מנסה להגיע ל... בסדר, שנייה, שנייה. אתה כל מה שאמרת זה בחירה חופשית חלקית. יש דברים שאתה יכול לבחור או שאתה לא יכול לבחור. והוא, ואנחנו מתמקדנו שאתה לא יכול לבחור. לא, לא, לא לזה אני מתכוון. אני מתכוון שאתה חושב שאתה בוחר, אבל תכלס,
כאילו, אם היה פה משהו אחר לגמרי, היית משנה, זה תלוי בסביבה שלך, תלוי במקום שאתה נמצא. אני לא מסכים איתך. אם היה כלום, שום דבר, זה היה לך בחירה? אני לא מסכים איתך. אם לא היה כלום, היה לך בחירה אחרת, נגיד. לא היה לך בחירה, בסדר? לא היה לי בחירה. נגיד שלא היה לך. ברגע שיש השניים, פתאום מתחיל לך בחירה. יפה, ועכשיו אתה יכול לבחור. נכון, מה שאתה אומר, נכון, ועכשיו אני יכול לבחור. זאת אומרת, אם לא היה קיר, הייתי יכול לעבור ישר. כן, בחירה מוגבלת, אוקיי, הבנתי, בחירה מוגבלת. זה נקרא בחירה חופשית חלקית, לזה קוראים בחירה חופשית חלקית. בן אמר, אני לא יכול לבחור אם לקנות את גוגל או לא, אבל אני יכול לבחור אם לקנות את הארטיק או לא. זה נקרא בחירה חופשית חלקית. אתה, זה כל מה שאמרת, אתה תקשיב, אתה יודע, אתה לא יכול לבחור איזה, שים לב. כן, אבל הרצונות שלך נובעים מהסביבה, ואתה לא קובע מהסביבה. לא, אבל הוא עדיין החובש, הוא יכול לבחור אם לשבת או לעמוד, ושזה לא נובע מסביבה. זה מה שהוא חושב, הוא אומר שלשבת או לעמוד, זה לא נובע מסביבה. הוא אומר, הנה, אותו סביבה, אני יכול לבחור לשבת, אני יכול לבחור לעמוד, אותו סביבה. כן, אבל הבחירה, הרצון לבחור, לפני שהוא, בבחירה עצמה, סבבה. אבל ברצון לבחור, יש לך רצון לבחור בכלל, אתה מגיע למקום שאין לך בכלל רצון לבחור, אז מה אתה בוחר? אין לך בחירה בכלל. הרצון לבחור, אני לא מדבר על הבחירה עצמה שהוא חווה שהוא בוחר, אני ארזון. אלא הרצון שקודם לבחירה בכלל. נו? הוא לא שולט לו בכלל. זה נושא אחר, אבל זה לא קשור לזה שהמציאות סובבה לו את זה. נכון? אתה מבין אותי? בעצם, כן, אבל נגיד מה שקרה איתו, הוא ציין בחירה חופשית חלקית. אז האם יש דבר כזה בחירה מלאה? כי זה חלקי... אתה רוצה לראות הפתעה וקסם? עכשיו אני אעשה לך נס. ראית, מה שרצית לשאול כתוב בשורה הבאה. זה מופיע. הנה, כסף, ראית? כן, ואז... ואז מתוך החוויה של האדם, שאין לו שום בחירה כלל, מתוך זה האדם עובר לחוויה שיש לו בחירה חופשית מלאה על הכל. שמתם לב, מה כתוב? מה כתוב תסביר? מתוך... הוא אומר, מתוך ההבנה... אבל יש פה הדגשה. מתוך החוויה, החוויה לא ההבנה, אלא החוויה שהגיעה מהבנה חזקה, שאין לו שום בחירה כלל, אין לו שום בחירה של בחירה, מתוך זה האדם עובר לחוויה שיש לו בחירה חופשית מלאה על הכל. אז זה פאק מתהפך. זה מעניין. למה זה לא נהיה שטוח? הוא מבין מה אני אומר. כי עוד לא הגעת לסוף. אוקיי. הוא שואל, למה אחרי שאתה מתעמק בזה שאין לך בחירה, למה אתה מגיע לי שיש לך על הכל? תגיע לזה שאין הבדל. נכון? כי עוד לא הגעת לסוף. זאת אומרת שזה עדיין לא... רק הפך את הצד במנגל. רגע, אבל האם באמת אני מאמין שיש לי בחירה חופשית חלקית? האם אני באמת מאמין שיש לי בחירה חופשית חלקית? מה זה מאמין? זהו, האם אני יודע שיש לי בחירה חופשית חלקית? לא יודע שום דבר. אתה לא יודע שום דבר. זהו, בדיוק. טוב, בוא אנחנו בודקים. אוקיי, אז תקרא עוד... אתה הבנת מה כתוב פה? הבנתי. אבל זה נראה לי מוזר. כי אם אתה במאה... אתה עכשיו אומר, אבל למה שזה... תשלים אותו. פעם, זה לא על מאה אחוז. לא, אני חלה את בנות, כאילו. תקדם ונבין את זה. אני יודע, אני רוצה שהוא יבין. אני רוצה שהוא יבין שההסדר כתוב בהמשך. תעצרו, רגע, הוא טוען טיעון אחר, הוא אומר, אם במאה אחוז הבנת שאין לך, אז לא יכול להיות שיתהפך לך לזה שיש לך, כי היית אמור על המאה אחוז להיות באין הבדל. נכון. הוא אומר, אנחנו תמיד לומדים של מאה אחוז זה אין הבדל בין יש לאין. אז הוא אומר, איך יכול להיות שבמאה אחוז הבנתי שאין, ואחר כך מאה אחוז הבנתי שיש. אותו דבר, כאילו. הוא אומר, שניהם זה לא שלמות. כאילו אומר, איך, למה אתה אומר שבמאה אחוז הבנת? לא במאה אחוז, כתוב שמתוך החוויה שאין, תגיע לחוויה שיש. לא כתוב שתבין בשלמות מוחלטת שאין, או בשלמות מוחלטת שיש. ולמה זה הקיר בהמשך? כן, עכשיו למה? ואיך יכול להיות שמתוך זה שאתה חווה שאין לך, מתוך זה תגיע לזה שיש לך על הכל? הכיצד? הכיצד. כי? כן, כי? אחרי שהאדם מתבונן היטב... ואל תדאג, אחר כך זה יתהפך לך עוד פעם. לא, אני רוצה להפסיק לדאוג לך. כן, כי? זה לא טוב, אני צריך לדאוג. אתה צריך לא לשקר. הלאה, כי? אחרי שהאדם מתבונן היטב, היטב היטב, בעין אמיתית, על זה שהוא כלום ממש, שאפילו האני שלו הוא לא יותר מאשר צורה של משהו אחר, אז על ידי זה, האני של האדם נעלם לו, והוא מקבל אני חדש, שהוא בעצם האני של אלוהים, המציאות עצמה. כי... חכה, נקרא עוד פסקה. כי...
ברגע שאדם מבין שהאני שלו הוא ביטוי של ישות אחרת, אז זה מביא את האדם למצב שבו, כאשר הוא אומר אני, הוא מתכוון לישות האמיתית, שהיא זו שאומרת את האני דרכו, עד שהאדם אומר אני וחווה את המציאות עצמה. וכאשר אנחנו אומרים שהאדם חווה שהאני שלו הוא המציאות עצמה, היינו, שהאדם חווה שהאני שלו זאת ישות, הישות האחת, שקיומה קודם לקיומה של הזמן והמקום, שהיא הוויה של הכל, שאין בה שום צורה כלל וכו'. והדבר דומה? והדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום, שהוא מבין שהוא בתוך חלום, ואז הוא מבין שהאני שלו, כמו גם כל מה שנמצא בתוך חלום, זה הכל נמצא בתוך המחשבה של זה שחושב את החלום, שזה האני הגדול יותר של האדם, ואז כאשר אדם מתבונן בזה באמת, אז כאשר הוא אומר אני, הוא מתכוון לישות שחושבת את החלום עצמו, שהיא האני האמיתי שחושבת את הכל. ואז האדם מבין? ואז האדם מבין שיש לו בחירה חופשית מלאה על הכל. כי כאשר האדם חווה שהאני שלו הוא המסעוד הראשון דהיינו אלוהים, אז בעצם הוא מבין את האמת, שכל מה שהיה, הווה ויהיה, זה הכל התגלות של רצונו העצמי. דהיינו, שיש לאדם בחירה חופשית אמיתית על, על הכל בשלמות. מה הבנו? אז הבנו בפשיטות. הבן אדם קודם כל חווה, שואל את השאלה הבנאלית למה אני יושב על הכיסא, אחר כך הוא מגיע לתשובה, אני יושב על הכיסא כי אני רוצה לשבת על הכיסא. למה אני רוצה לשבת על הכיסא? לא יודע, אוקיי, בוא נבדוק למה בכלל יש לי רצון. למה יש לי רצון? לא יודע, בוא נבדוק למה אני קיים. למה אני קיים? לא יודע. אז הוא מגלה שהמציאות גורמת לכך שהוא יהיה קיים. ושמה הגענו, עכשיו שמה בעצם, מה אמרנו? אמרנו, למה אין לך בחירה חופשית מהיבט מסוים? כי המציאות ממלאת את הכל. היא כל כך ממלאת את הכל עד כדי כך שאתה לא נשארת קיים. זה כמו אין שום מקום באצבע שאין בו את הגוף. ולכן לא שייך לומר שהאצבע תגיד אני זזתי. זה הגוף זז. כי הוא כאילו, היא כאילו חלק ממנו. זה הגוף זז, אבל גם האצבע זז. כן, כן, אבל זה לא בכוחה. זה בכוחו שלה. עכשיו, הדבר הזה בעצם מבטל לאדם את הגאווה שלו לגמרי. למה לגמרי? כי בהתחלה חשבת, אני קיים. זאת אומרת, אני קיים. אז מי בכלל חשב על האופציה, על השאלה למה הוא קיים? אני קיים. עובדה נתון. חייב שאני קיים. לפחות ככה זה נדמה. ואני רוצה ככה, אני רוצה ככה, ויש לי בחירה על זה. עכשיו פתאום גלה, רגע, רגע, רגע. מה שאני רוצה זה לא בשליטתי. גם אם אני קיים או לא, זה לא בשליטתי. מה זה גורם לך לעשות? להיעלם בעיקרון. אתה נעלם. כשאתה אומר אני, אתה מבין שאתה בעצם מדבר על, על מישהו אחר. שהוא עושה את האני. כאילו, כמו נגיד האצבע, שהיא מתחילה להגיד אני, היא מתכוונת רגע, זה חלק מהגוף. עכשיו, למה פה הבאתי בדימוי? לחלום. שבן אדם בתוך חלום, והוא מגלה, רגע, אני בתוך חלום. אז כשאני אומר, אני עשיתי, מי זה עשה? זה הוא שחולם עשה. אז כשהוא יגיד למישהו, תקשיב, אתה צריך, מה הוא התכוון? אלוהים שבתוכך